רומן ראיוס, קרן שישית למכבי חיפה, שאימה רק פעם אחת למסגרת במשך כל 70 הדקות. הכדור של בניון, בועט את זה, שער! בביר מאשר את השער! 1-0 מכבי חיפה בסכנין! אמרת ברור? אז הנה, יש כאן שער, מכבי חיפה כובשת, יוסי בניון עם הבישול, צ'וצ'ליץ' לא בנבדל, ושער לחיפה. בניון פעמיים מגיע לכדור באותה נקודה, בפעם הראשונה הוא נוגח, בפעם השנייה הוא ממשיך עם שמאל. צ'וצ'ליץ' בנגיעה אחת ניצל מהעובדה שאלי אוטמן לא יוצא בזמן מהקורה הרחוקה. אלי אוטמן חשב אולי על הפאול הקודם, צ'וצ'ליץ' נמצא שם כל כך לבד, אין שמירה ואין גם ביצוע נכון של מלכודת הנבדל. עדין צ'וצ'ליץ' קובע שער שני העונה.